הסיבה שהקמנו את הקורס הזה זה כדי לאפשר לעוד אנשים להיות מובילי דרך, להיות מנהיגים, לתת להם כלים להיות מעבר למה שהם היום. Buzzword פה זה העצמה אישית, כי הוא נחשף פה לחוכמה עתיקת יומין, אבל בד בבד חדשה לגמרי, של חוכמת הקבלה, שמקנה לו ידע וכלים לחיים שלמים בכל הרבדים. הדרך שתובנות מציגה את הדברים, הדרך שהיא פותחת את הצוהר הענק הזה, היא דרך מאוד אינטליגנטית, מאוד אקדמית רצינית, להיכנס בצורה יפה לתוך הנושא הזה. זה לא knowledge, זה מחבר. ללמד את התלמיד איך ללמוד. הלימוד בתובנות מוריד לעולם העשייה איך אנחנו לוקחים את תורת הקבלה וממזגים את זה בתוך המציאות שלנו היום, בעולם הערכים. בקשר, ביום יום שלך, בפרקטיקה. פתאום אתה מסתכל אחורה ואתה מבין עד כמה התפיסת המציאות שלך עוברת איזשהו שדרוג, עוברת איזשהו שינוי. זה איך לחבר את זה בתוך המציאות כל רגע נתון. ולכן זה מסלול מקיף מאוד שנוגע בכל רבדי חוכמת הקבלה ומכשיר את האנשים לא רק להתעצם מבחינה אישית, אלא אחר כך גם להיות פעילים. איך העורך דין יכול לעשות את זה בדרך שלו? ואיך מדריך הטיולים יכול לעשות את זה בדרך שלו, ואיך המנהל יכול לעשות את זה בדרך שלו, ואיך כל אחד יכול לעשות את זה במקום שהוא נמצא. שמי דוד וידל, עורך דין, אני עובד בעמותה שנקראת לבנות ולבנות, סמנכ"ל בארגון. אנחנו מביאים סטודנטים, חבר'ה מעל גיל 21 מארצות הברית וקנדה, ומחברים אותם לעבודה הקהילתית ובניית הארץ. במסגרת העבודה אני נפגש עם אוכלוסיות שונות, כל מיני אנשים מכל מיני מקומות בעולם. והכלים מעולם הקבלה מאפשר לי לגעת באנשים במקום הפנימי שלהם. בקשר מול העובדים, בקשר מול ארגונים חברתיים אחרים, אם זה מול מוסדות ממשלה, שזה מאפשר ליצור מיקוד, פוקוס, חשיבה אחרת, לייצר מקום טוב יותר. אני אלה גרלט. אני אלן אבינדב. אני עורכת דין במקצוע. ואני מטפל ברפואה סינית. אני הדס עקיבא ואני עובדת סוציאלית. שמי רוני גילו, אני בא ממערכת הביטחון. ב-11 שנים האחרונות אני מורה דרך עם רכב אשכול, עם הענבים האלה על הדלת. שלום, welcome to Israel. מכניס אותם לאוטו שלי, לדעת שבשעה 8 בבוקר אני מכניס בן אדם עם ידע X, ואני אוציא אותו ב-5 אחר הצהריים, ידע Y שלא יעזוב אותו כל החיים. אני בוגר תואר שני, ופום, ולמדתי בהרבה מאוד מסגרות, עם הרבה מאוד קורסים, הרבה מאוד חשיפה לעולם הגדול. התובנות נותנת לי כלים לעמוד בפני קהל, לדבר, לעשות את הדברים האלה בצורה הרבה יותר מקצועית. שלום, אני גור בנימין ואני עובד באינטל. נדלן. מהנדס. דוד נג'אר, ואני צייר. שלום, אני אורן ברוקס, בן 45. אני משותפים בבעלתנו משרד לשירותים פיננסיים. יש לכל הידע שצברתי השפעה רבה מאוד על החיים שלי. גם בתחום העסקים, גם בתחום הזוגי, למעשה אין כמעט תחום שאין אליו נגיעה. זה מגיע לכדי מצב של כל מיני סיטואציות במשרד, אתה רואה סיטואציה, אתה משקיף עליה ופתאום עונות לך תובנות שהן מאוד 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 רלוונטיות. בעצם הלימודים האלה מצד אחד נותנים מקצוע, ומצד שני נותנים לאדם להבין את נפשו ואת נפש סביבתו בצורה עמוקה יותר. אתה רואה שאנשים נחשפים לחומר שאולי הם היו צמאים לו הרבה שנים, וסוף סוף זה כמו מצאו משהו שחיכו לו הרבה זמן.